אני מירה, אני בלשית מעולה. שימו לב. רגע, ליאנה אחרת, אני אתקשר אליה. וואי, מלא זמן. מלא זמן, לא רע. כמה זמן. נראית שכזבתי בים, אבל הגעת מאוחר. הייתי בים, כזבתי. היה שמש, היה נהדר, ממש נעים. עד עכשיו? ברור? אוקיי, רגע, יש לי שאלה. הקהל פה... לא שמתי לב. היי, שלום, קוראים לי ליאן. אני הבלשית. הכי טובה כזה, הכי טובה. הכי טובה, הכי טובה. טוב, בואי נשב. את יודעת, אני קיבלתי דיווח מהמשטרה. אני חייבת לספר לך שבוע שעבר, ביום חמישי. מה קרה? היה ממש בלגן מוגזם. לא, ספרי. תעלמה את הקליק הירוק. מה, נעלם? הוא נעלם. יואו. ממש כאילו, לא יודעים איפה הוא נמצא? כן, חייבים למצוא את זה, חייבים. וואי, זה ממש חשוב. תקשיבו, אני יודעת מי נעלם את הקליק הירוק. זה חייב להיות הבנים. אני אומרת לכם, כן, הם החשודים העיקריים, באמת, זה ממש נורא חשוב. טוב, אנחנו נטפל בזה. יאללה, תתחילו כבר בחקירה. כן, תתחילו בחקירה. בואו נתחיל. אחי, שמת יותר מדי מלח, זה מוגזם. מה פתאום אתה מתבלבל? זה סוכר חום. שנייה. יש לזה טעם של חול. כך, תטעם, לא. למה אתה זוכר? קיבלתי 90 במבחן, את לא מבינה. גם אני... תני. את ביקשת את זה. אוף. אז ידע, אוקיי, ספרי, מה היה אתמול? כן. אז קיבלתי 90. וואי, אתם קשקשות. חלאס, בואו נשחק משהו. נו, מה את מציעה? משחק הגועל. זורי, אבל רק אם אני מקבלת את הדברים הכי מגעילים. אני אהיה השופטת באמת. אני אתקשר לשיילי, היא בטוח תזרום. סבבה? כן, זה הדברים מהמשחק, יאללה, תביא. שתדעו, אני פה רק כדי לצפות ולצחוק. אני לא בפנים. אתה רוצה רק שאני אסבול, אני מכירה אותך.
וואי, מוגזם. רגע, אני צריכה לברך. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. תני, תביא את זה. בואי לכאן. כל עוד בלב הפנימה נפש יהודי הומיה ולפת. לא הבנתי מה קשור. אתם רוצות לברך? יאללה. מוכנה? 3, 4, ו... טעים! וואי, מעולה! נו, ז'אק, תצטרף. ז'אק, תצטרף. לא, אני רוצה לסיים את הפרויקט גמר שלי. אתם יודעים מה? אני התעייפתי. אתה יודע שהייתי בשבוע הספר, אני קניתי 11 ספרים. אחד על מאפיה, השני על שושנים, עוד אחד, אני לא זוכרת על מה, וקניתי עוד הרבה. זוכרת שהיינו עושות קפיצות חמור? וואי, כן, נכון, מזמן לא עשינו את זה. בטוחה, את לא תפלי? בטוח, בואי. טוב, בואי ננסה. אוקיי, עכשיו אני. מה צלמת? אם יקרה משהו, חס וחלילה, אם מישהו יפצע או משהו, אז מזל שצילמתי. יש, ידעתי שצריך לצלם. איפה הייתי? תסתכלו עליה, תקשיבו לה. הם גם. טוב, אני חייבת להגיד לכם שכולכם חשודים. כן, נכון. והם כולכם פה שקרנים, ואנחנו הולכים לעשות הכל בשביל למצוא את התעלומה, ואנחנו נזרוק אתכם מפה. תיזהרו לכם. חייבים להגיד את האמת. האמת. לא וואי, תיזהרו לכם, לא להתעסק איתם. ואת יודעת, אני גם קיבלתי אישור רשימה מהמשטרה, אנחנו ניקח את כולם, נושיב אותם, ונתחיל בחקירה. כן, חשוב מאוד שכולם ייזהרו. חס. בזמן. כן, לא לאחר. תקשיבו, להגיע בזמן. לכו.
תמזגי מים. נצמאה. שלום! מה זה לא? באת בול בזמן. כמו בצבא, כל הכבוד. אני מדייקת. שאלה, אבל איפה שיילי? לא יודעת. מה, למה קראתם לי? מה את מאחרת כל כך? הייתי באימון. אימון. אוקיי. אימון. מה זה? לחיים. רוצות גם מים? כן, לא תקבלו. לא מקבלים בחקירה. לא מקבלים. אוקיי, יש לי שאלה. בשעה 4 בצהריים, איפה הייתם? מה עשיתם? אני הייתי בסלון ודיברנו. כן, רציתי גם לעשות צמות כמו שלה. לא כמו שלי. רגע. וראיתם משהו חשוד? לא. אוקיי, אתן משוחררות. תודה רבה. תודה רבה. נכון. משוגעות תאמיני. אמן. אמן שנצא את האמת. אמן. היי, שלום. מה? מה אתם עייפים? נו, בוא נעשה את החקירה מהר. אני באמת, ישנתי בשק שינה, אני ממש עייף. תקרא לו? אוקיי. עכשיו אנחנו נתחיל בחקירה. שעה 4 בצהריים. איפה הייתם? מה עשיתם? כן? בשבילך, 16:00. שניהם הכינו כדורי שוקולד במטבח, ועשו מלא בלגן. ואני פשוט צפיתי בהם, ואכלתי תפוח. אוקיי, וצילמתם משהו חשוד? נראה לך שאנחנו מצלמים? אף פעם! תמיד הבנות מצלמות, אנחנו אומרים, והם תמיד מאשימים אותנו, אומרים שאנחנו הבעייתיים, נכון? אתה זוכר? משהו חשוב? אני לא זוכר כלום. רגע. אני אספר לך בדיוק מה קרה. מה? אתה שקט. תקשיב. הכל התחיל במשחק של המדריכים. אני ראיתי משהו מוזר. הגיע חייזר. רגע, אני אספר. תמשיך. הגיע חייזר, בא לפה, לכדור הארץ. ואחר כך ראיתי עוד משהו מוזר, הוא בא אליי, והוא התחיל לרקוד פה מייקל ג'קסון. ואז אחר כך, חשבתי שהוא רוצה לעשות תחרות ריקודים, אז אני גם התחלתי לרקוד איתו כמו מייקל ג'קסון, ואחר כך הוא התעצבן והוא אמר לי לעצור, אז עצרתי, סליחה, סליחה. ואז אחר כך הוא אמר לי, שמעתי שיש המצאה כזאת, קליק ירוק. ואז אמרתי לו, כן, בחנות. אז הוא אמר, יש לך שקל להביא לי? ואז אמרתי לו, אין לי כסף. אין לי. אל תתעצבן. חשבתי שאתה חמוד, אבל אתה מתעצבן. ברגע שהבנתי שהוא לא חמוד, ברחתי משם. וזה מה שקרה. אתה חי בסרט. אני? רגע, מה אתה מבלבל את השכל? אתה ישנת על זה בזמן הפעילות. צודק. וזה בחיים לא קרה. אני התבלבלתי. אוקיי, בסדר. אני צריך לחזור לישון. יאללה, בוא. וואי, משוגעים.
היי, שלום, שלום. וואו, באתם בזמן. לילה טובה. אוקיי, אני רוצה לשאול אתכם, בשעה 4 בצהריים, איפה הייתם? מה עשיתם? אוקיי, אז ככה, אני נכנסתי לחדר וראיתי את הילה ולינוי משחקות והצטרפתי. כן, היה קורע. כן, וואי, זה מגעיל. זוכרים שהיה את הפעילות של המגועל? כן, אז מה שעשינו, עדן הציע שנעשה, נרבבנו שוקולד, רגע, איזה שוקולד? הקליק ירוק אולי? תרגעו, מה אתם בלחץ? כולה שוקולד השחר. אוקיי, וצילמתם משהו? יש לכם משהו? אז זהו, אני בדיוק התקשרתי לשאלי ונגמרה לי הסוללה. נראה לך פה שיש כאן משהו חשוב. נוותר עליהם? זה לא קשור לקלרות. מי אמר שאתן אחראיות על התעלומה? וואי. שבי. אני רק מודיעה לך שגם אתם חשודות. לכו, צאו. יאללה. יאללה, אני מקווה שהזוג הבא נצליח. אמן. עוד, תשפריצי, עוד. זהו, ככה מים לתפילה. מה האיחור הגדול הזה? מה קרה? אני באתי מהאזור, אבל איחרתי, סליחה. ואני באתי מהדרום, מה אני אעשה? רגע, סליחה, אז פעם הבאה, תשני אצל אחותך בתל אביב. מה, הראש לא עובד? בדיוק. כן, תקשיבו לה. אוקיי, בשעה 4 בצהריים. מה עשיתם? איפה הייתם? כבר אמרתי לך, אני הייתי בסלון, ושיחקנו, ודיברנו, ושיחקנו כדורעף. אני סיימתי, שיחקתי, עייפתי והלכתי לקרוא ספר. אוקיי, והיה משהו חשוד? חשוד לא, אבל אני צילמתי את שיילי נופלת על הפרצוף. תביא לראות, תראי. מה קשור עכשיו? שקט, תביא לנו לראות. שקט. תראי. איזו נפילה, וואי. ראית? ממש קפצה ונפלה, כן, יואו. וואי. סיימתם? רגע, שנייה. עכשיו סיימתם? יופי, מצחיק מאוד מצחיק. מה? אני לא יודעת לאמא. איפה אמא? בבקשה. אמא. נו באמת, מה זה? שבי. תודה רבה, אתם יכולים ללכת. עוד לעבוד. איזה? אני מקווה שזה האחרון. כן, לא, ושלא שכחנו מישהו. מה קרה? מה? לא. אוקיי, תקשיבו. נזכרנו במשהו חשוב ממש. כן, זה כאילו בדיוק קפץ לי לראש. מכירים את התחושה הזאת של קליק? מה אתה מבלבל במוח?
קליק, ירוק, כאילו משהו... כן. בשעה 4. עדן אמרה לי שבשעה 4 היינו ליד החדר מדריכים. כן. וראינו מישהו רץ, ממש ראינו אותו רץ, ולא חשבנו שזה חשוד. אוקיי, ומי זה היה? לא צריך לראות אותו, לא צריך לראות את הפנים. אבל היה לו קפוצ'ון שחור. אוקיי. ותקשיבי, וגם זה היה נראה שהוא מחזיק משהו בפנים, בתוך הקפוצ'ון. אולי זה שם, אולי תקרא לו שם. אולי, אבל... לא יודעת, לא בטוחה, לא חושבת. נראה ממש חשוד, אבל... כן, זהו, ובדיוק, אני תמיד חכמה ברגע האחרון. אוקיי, זה הרבה מידע, זה מלא מידע, תודה רבה. תודה רבה, אתם מוזמנים לצאת. כן. שנייה, אבל איפה? כבר שעה אני מחפשת את זה, ואיפה האוכל? מים. אני רוצה גם להיות חלק. עופו אותו. סליחה? עופו. לכו, צו. מה? יאללה, בוא נהנה. מזל שזה היקרים בחזר. הם הלכו. בואו נחפש. אמרתי לכם שליאן ומירה גם חשש שמות. הן גם חשודות. כן, הן היחידות שממש עושות דרמה מכל העניין הזה, לדעתי זה מאוד חשוד. לדעתי. כן, זה מתנהגות מאוד מוזר, ממש באופן מעורר חשד. יכול להיות שהן גם גנבו, והן כאילו רוצות להיות בלשיות, כאילו כמו ממש כדי לעשות הצגה מכל העניין הזה. רגע, מירה אמרה שהיא לא נתנה לדניאלה ולשיילי ולי מים. באמת? יש דברים כאלה. באמת? וואו. תראו מה מצאתי. בגלל זה אין לנו אוכל. וואי, בשוק. איך, זה מגיע. תרקי את זה. יאללה. תראו מה מצאתי. הברווז. זה משנה משנה שעברה. שעברה. הוא רודף אחריי. משנה שעברה. רגע, אם היא גנבה את זה, אז יכול להיות שהם גם גנבו את הקליק? אין לי מושג מה הסיפור שלכם עם הברווזים, אבל תמשיכו לחפש לפני שהם חוזרים. רגע, תגידו, אולי מאחורה יש כספת סודית עם הקליק הירוק. תמשיכי לך, לא עזרת, אין פה כלום, באמת. תמשיכו לחפש. עזבו. בסוף הכל יסתדר. אני לא יכולה עם הלחץ הזה. היי, זק, תרגע. כן. זה חשוב. בדיוק, תקשיב לה. יאללה, תמשיך לחפש. לא רוצה. תחפש, נו. היי, אני שומעת, מישהו בא.
וואי וואי. מה? אני רואה מלא נתונים וזה נורא קשה לי. עזבי, נו, זה מיותר. יש לי שאלה. הקליק הירוק. אנחנו מזלזלות בו או לא? לא, אבל זה ממתק בסוף, כאילו אפשר לקנות חדש. הקליק הירוק. זה דבר חשוב או לא חשוב? לא כזה חשוב. היי. שלום. היי, שלום. שלום. אתם יודעים מה אנחנו עושים היום? מה עושים? מה עושים היום? אני אסביר. היום עושים פעילות על מרחב פתוח. לא רוצים, די, לא, זה משעמם. זה חשוב. רגע, איפה השירותים? אין פה שירותים. שב. בואו נשחק משחק. כן, איזה משחק? יש לי רעיון. בואו נעשה. אס רוצח. בואו נצטרף לאייזק ונעשה שנץ. יאללה, מה אתה משעמם? אני אומר, בואו נשחק כדורעף, אוקיי. 1-10 אני אנצח אתכם שוב. מה את עפה על עצמך? תרגי. בוא נעשה משחק הכיסאות. זורם, יפה. יש לי שאלה, את רוצה ליפול עוד פעם? פעם אחת לא הספיקה לך? בואי נשחק משחק רגיל. אולי נעשה הימורים. אפשר לקבל ככה מלא מידע. לא. די, לא, יש לי רעיון. מה אתם ממליצות על שם קוד? זורם? וואו, נו, אתם לא מקשיבים, אני מנסה להעביר פעילות. אוף, אני לא מצליחה. רגע, אבל מה היה הרעיון שלך? שנייה. היי, תקשיבו לה, זה לא יפה. תכבדו אותה. מעולה, תודה, love you. טוב, עכשיו תקשיבו לי. אנחנו רוצים לעשות דיון מאוד מאוד חשוב. לא רוצים, וואי, זה חופר, עזבי אותנו. לא רוצים, די, זה חופר. טוב, כבר שעה הן חוקרות אותנו. בואו נברח. כן, לפני שהם יתפסו אותנו, שוב. יאללה, בואו נצא מפה. בואו. בואי. אתמול בפעילות במרחב בטוח, הוא היה קשוח, אבל לא הקשיבו לי.
אבל כתבנו מערכים, איזה באסה, טוב לא משנה. אין, זה קבוע ככה, אנחנו משקיעות והם מזלזלים. זה שוקולד. בכל מכירת צוות פה, לא לשכוח. בבקשה לא לשכוח. מה, עוד ישיבה, איזה חפירה, אבל עכשיו זה... תאכלי. תראי, מה זה? אתם יודעות? אני בהלם מכם, בהלם! חוצפה! חיפשנו את זה בכל מקום. חודשיים אנחנו חוקרות ומביאות לחקירה עוד ועוד אנשים, ובסוף זה אתם? אתם גנבתם את זה? חצופות, תביאו מהר. רגע. כן? אז איזה הופעה היה לנו, ערב מרגש זה, מציין לא רק את סיום ההצגה שלנו, אלא גם את הסיכום של שנה בלתי נשכחת. שנה של צחוקים, של גדילה, שנה מטורפת, שנה בכל אחד בה נתן את הלב והנשמה. ובזכות כל אחד בקבוצה הזו אנחנו הגרסה הכי טובה של הקבוצה, אבל כל הדבר הזה לא היה קורה מעצמו. מאחורי הקבוצה עומדים אנשים שהלב שלהם ענק, שראו אותנו, האמינו בנו, דחפו אותנו קדימה, ותמיד היו שם, גם שאנחנו בעצמנו לא האמנו. אנחנו רוצים להגיד תודה לכמה אנשים. תודה רבה לבן ולדנית. ולצופיה, הרכזת האהובה שלנו. אין מילים לתאר כמה את משמעותית בשבילנו. תודה על ההובלה, האמונה, על זה שתמיד ראית אותנו מעבר למה שהראינו. תמיד הצלחת להוציא מאיתנו את הכי טוב. תודה ענקית על המקום, החם, צחוקים והזרימה, השיגעון והרצון שהפכה כל אתגר להזדמנות. את הלב והכוח אין עלייך. לירון ותמר, לירון פה אבל תמר לא פה. מדריכות חכמות, מלאות השראה, תודה על הכלים שנתתם, על טירוף שעשינו יחד, בפינות הנפש שלנו שהיינו מרגישים בנוח איתכן. על הדרך, על הליווי, על כל דקה של צחוק, על ההקשבה ועל ההשראה. ולכל הבנות שירות, אלה וגאולה. תודה על הלב הפתוח, המסירות, על הצחוקים, על ההקשבה ועל הרצון לתת ולתרום. הגעתן עם הרבה השקעה ונתינה, ופשוט אתם הכי טובות שיש. כל יום אתכם הוא פשוט מתנה. ולכל שאר בנות השירות,
רחלי, רוני, שי, רוני, טליה, עמיה, עינת ודסה. תודה על ההשקעה מהנשמה. הגעתם עם כל הלב והפכתם לחלק בלתי נפרד מהמשפחה שלנו. תודה רבה על החיוך, התמיכה מאחורי הקלעים וכל רגע ששימחתם אותנו. תודה שהיה כיף לעבוד על הצחוקים ועל הריקודים ועל השטויות איתכם. תודה. ולבוגרי י"ב שמסיימים את השנה הזו. אמנם אנחנו מכירים זה את זה כבר שנים, ואת הקשרים האלה אי אפשר להסביר, אבל אתם עוזבים, אבל לא באמת. תודה על חברות שחזקה מכל מבחן, ועל הצחוקים, על הפיגור, על הבושות, תודה על הכל. זה לא סתם סיום של כיתה י"ב, זו תחנה שממנה אתם ממשיכים הלאה, אל השנים הבאות, אל דרכים חדשות, אל זיכרונות חדשים, אל העתיד. אני מתרגשת בשבילכם. תודה מיוחדת גם להורים שלנו. השנה היא הזדמנות להוקיר אתכם בחום ובאהבה. תודה שבלעדיכם לא היינו מגיעים עד לכאן, על התמיכה הבלתי פוסקת, על החיוכים ברגעים טובים ורעים, ועל הנכונות להאמין גם כשלא ידענו בדיוק לאן. תודה שאתם כל הזמן שם, מחזקים, מחבקים ומחזיקים אותנו. תודה למעגלי שמע. תודה על החום, על האהבה, תודה על הנתינה, תודה על שכל פעם אנחנו מגיעים פרצוף עצוב ותמיד יוצאים עם חיוך. תודה על הביחד, על המקום הבטוח, על זה שידעתם תמיד לשים לב לרגעים קטנים וללב שמאחוריהם. וכמו שעדן אמרה שנה שעברה, איך אפשר שלא לבוא לשמע? זה הבית השני שלנו. אז המון המון תודה על שנה אחת שפשוט אי אפשר לשכוח. אוהבים אתכם, חניכי שמע. ערב טוב לכולם, הורים, משפחות, חברים וחברות יקרים. תודה רבה שהגעתם לצפות בהצגה שלנו, של הקבוצה. זה ערב מאוד מאוד מיוחד. זה ערב של סיכום של השנה הזאת, ההצגה שלנו. חלק מאיתנו מסיימים וחלק לא. חלק מהקבוצה שלך בקבוצה שמע מסיימים, חלק ממש גדלו בשמע, חלק היו רק שנה או שנתיים. ואנחנו כן מסיימים, סוגים לסיים, אנחנו מרגישים סיפוק ממש גדול מהשנה הזאת ומהחוויות. היו השנה המון דברים מיוחדים וחוויות, דברים כיפים, שנה של מסע ושל שייכות. השנה נבנתה ממש קבוצה אמיתית, מגובשת, והקבוצה ממש הפכה למשפחה שנייה. חלק הצטרפו וחלק כבר היו מזמן, חלק ותיקים, אבל זה לא משנה, בסוף הקבוצה ממש הפכה מהר ליחידה אחת. אנחנו בעיקר התמקדנו בחיזוק הקבוצה, וגם עוד מעט. הקבוצה שלך על יוצא שמע, אני אסביר רגע מה זה אומר. זה אומר שהקבוצה זה המקום שאפשר להרגיש שייכות. כל אחד יודע שהמדריך יהיה שם בשבילו להקשיב ולתמוך. אנחנו יודעים שזה המקום שתמיד יבינו אותנו. תמיד ילדים מגיעים עייפים ואומרים, אין לי כוח, אבל בסוף שהיום נגמר, הם הולכים כל כך שמחים הביתה. לדוגמה, חבר אחד של שמע שלא בא, כולם מתבאסים שהוא לא הגיע ואומרים שהוא חסר. וגם בתוך הקבוצה תמיד היה מלא שטויות וצחוקים עד מאוד. ובנימה אישית,
רצינו לשתף מה אנחנו זכינו ללמוד מכם החניכים. למדנו מה זה חברות אמיתית ובטוחה, מה זו תמיכה ב100% גם ברגעים הקשים. למדנו שאת כל הקשיים והאתגרים אפשר לעבור, ולמדנו שהכי טוב לעשות את זה ביחד. אז תודה לכם, חניכים אהובים, שלימדתם אותנו את זה. אנחנו אוהבות אתכם. אז תודה לכם, חניכים אהובים, שלימדתם אותנו את זה. אנחנו אוהבות אתכם המון. נספר קצת מה עברנו השנה. עברנו טיולים, ופעילויות משותפות, וארוחות, וויכוחים, ומריבות, ולילות מאוחרים, ושיחות חשובות, וחפירות של הצוות, והפתעות של החניכים, ומערכים, וזומים, וחזרות. חווינו התנדבות משמעותית, סיור בכיכר החטופים, מסע עולמי, פורים, ושבת ושמע. אז תודה לכם על כל החוויות הבלתי נשכחות האלה. רצינו לעצור ולהתמקד בתודה. תודה ענקית לצופיה. תודה ענקית לצופיה, הרכזת האחת והיחידה שלנו. על הגב, על האכפתיות, הלב הענק, ההשקעה, האמונה בנו. על זה שלא ויתרת אף פעם, שדחקת והקשבת והובלת. תודה לבן ודניאל, הרכזים המדהימים, שתמכתם בנו לאורך כל הדרך. שתמכתם בנו לאורך כל הדרך, עם הרעיונות, עם הגיבוי ועם האנרגיות הטובות. תודה לצוות, לבנות שירות, להורים, למשפחות, לחברים, שתמכתם, שהקשבתם, פרגנתם גם מרחוק. וכמובן, תודה רבה לחניכים האהובים שלנו. תודה על הנוכחות, הצחוק, האנרגיות, האכפתיות, ועל זה שפשוט הייתם אתם. נכנסתם לנו עמוק ללב, ובטוחות שזה ממש לא הסוף. והכי חשוב, תודה על מי שאנחנו היום. על מי שנהיינו בזכות השנה הזאת. תודה לכם. התאורה? רואים אותי טוב? לא, זה קצת לשם. איזה שקרן, איזה שקרנים, לא נכון. חכי. טוב, ערב טוב לכולם, ממש ערב צמרר, בבוקר קמתי באוהל, הגעתי ממש מהצפון, הגעתי הכי מהר שיכולתי כדי להגיע לערב במיוחד הזה, אחרי 3 ימים של טיול באמת, כאילו, וממש חשבתי עליכם כל הזמן, ואמרתי אין סיכוי שאני מפספסת את זה. כל הזמן, כאילו, אני ישנה ואני כבר חולמת על שם, אז זהו, זה חלק ממני. אוקיי, עכשיו, אני ממש רוצה גם להוקיר, וגם לארטיום שהגיע, הוא כבר... כן, ולבנות שירות ולצוות כבר אמרו, וגם לקבוצה ולמשפחה, כיתה י"ב שמסיימים. אנחנו נמשיך לבלות גם בקיץ ונצבור עוד חוויות משותפות, אבל י"ב יוצאים לדרך חדשה, ובאמת אני מאחלת לכם שתצליחו בדרך החדשה שלכם, באמת, שתמשיכו לחוות חוויות טובות, ושתזכרו תמיד ששמה נמצא ומלווה אתכם במה שצריך. לא מחכות אותי. הצוות, כל מה שעברנו בתקופה של ההצגה, והכל ממש, הבנו ממש ברמת המקצועיות של ההדרכה של ההצגה, ובסוף יש בסיס של ותיקי שמה שבמשך שנים באים להצגות כל שנה, ויש בסיס, ובזכות זה אנחנו יכולים לעשות את מה שעשינו היום. תודה רבה לכולכם שבאתם לצפות, ותודה גם לקבוצה ולכם.
שבאתם ההורים והמשפחה לתמוך, תודה רבה לכולם. ואחר כך עושים תמונה משותפת.